נראה לי כאילו גדלנו כולנו ב-20 שנה בשבוע האחרון. עם לבחור, בלי לבחור. פשוט הגענו למצב הזה. והרצף אירועים שלי היה יותר מהיר. אני רואה את ההתרגשות שלך בעיניים. כן, יש. רוצים להיכנס. רוצים להיכנס כבר. אנחנו פוגשים אותם השבוע בדיוק בין הזמנים, רגע לפני הכניסה המתקרבת לתוך עזה ורגע אחרי קרב חייהם. בבוקר של 7 באוקטובר הם לחמו מול מאות מחבלים, איבדו חברים טובים ולקחו איתם משם מראות שלא ישכחו אף פעם. יש את המחשבה הזאת של משפחה שהלכה לישון בשישי בערב, משפחה צעירה, שישבו ארוחת שישי לא יודע, אולי תכננו לפנות אחר כך, השאירו קצת על זה. הלכו לישון, אמרו יאללה מחר נלך לטיול, זה יום שבת, קיץ, סוף הקיץ. לחשוב שב-6-7 בבוקר פתחו מחבלים את הבית שלהם והרגו אותם. פשוט טבחו בהם. ולמה? תהרוג אותי, אין בעיה, אני חייל. אני נלחם איתך, תהרוג אותי. יהיה לך קשה להרוג אותי. קשה מאוד. אבל תהרוג אותי. אני בצבא. אבל אתה בא משפחות אין לך זכות קיום בעולם הזה. אין לך זכות קיום. את שבת בבוקר כולנו התחלנו בתחושות מאוד קשות. כי הרגשנו שנתפסנו לא מוכנים. תראה, אנחנו יושבים פה בתוך המכונה המאוד מיוחדת הזאת. יסעור, שחלק מהמסוקים האלה טסו ביום כיפור. ממש, ממש. וכשדבר כזה קורה, ברור, כמו שתמיד עושים בחיל אוויר, אתה שואל את עצמך, רגע, מה היה? יכולתי לעשות את זה אחרת? דווקא הם אלה ששואלים את עצמם שאלות. אלה הם הלוחמים שסיכנו את החיים באותו היום, שעשו כל מה שאפשר כדי להדוף את מתקפת הפתע, ועדיין זה לא הספיק. אני קמתי בבוקר פה בשיכון המשפחות. אני זוכר את זה, 6:30 בבוקר, כולם ישנים. שבת, חג, זה עוד היה סוכות. ואני מתעורר ואני שומע את הסירנה שלה, שהיא לא הסירנה הרגילה. לא הסירנה שמזניקה אותנו בדרך כלל להצלת חיים. זה צבע אדום. אני מעיר את אשתי ואוספים את הילדים. והולכים למסדרון. ומשם זה פשוט, זה סרט. המטח הזה עם עשרות רבות מאוד של רקטות. בוקר מפתיע במיוחד. אנחנו ממש עכשיו מתגלגלים לתוך אולי מבצע, אולי מלחמה. בשלב הזה זה לא ברור, אבל מה שכן ברור שישראל תחת מתקפה. אני אומר לפקידת המבצעים, את עושה מעבר משגרה לחירום. כי אני מבין שזה לא זה משהו אחר. הדיווח שנותנים לנו זה שיש 10 יישובים שיש בתוכם חדירות מחבלים. כלומר, אתה יודע את זה כבר. אני יודע שאני באירוע אחר. שכולנו הגענו מהבתים והתחלנו להפעיל את היחידות שלנו. אני חושב באזור 9.
9 בבוקר עכשיו, 2.5 אחרי האזעקות הראשונות. המחבלים כבר נמצאים ממש בתוך הקיבוצים. צריך לשמוע את העדויות של אנשי חיל האוויר כדי להבין את הבלבול והכאוס והזמן היקר כל כך שבוזבז. אני מגיע למבצעים ואני פוגש את הטייס משנה. אני אומר לו, מה מצבנו, מה קורה? מחכים למשימה שתירד. מה המשימה? כאילו, אנחנו צריכים להתעורר כנראה. אני מרים טלפון למח"ט הצנחנים, שאני מכיר אותו כבר 30 שנה. הוא אומר לו, יש לי רביעיית יסורים, אנחנו יכולים להטיס הרבה מאוד לוחמים, איפה אתה ומה אתה רוצה שנעשה? הוא אומר שיש לי 400 חיילים מוכנים להגיע לנקודה. אמרנו לו, אוקיי, אנחנו 4 יסורים ואנחנו גם כן מוכנים, אז אנחנו מתארגנים ואנחנו ניתן לך את המענה הזה. רק שאני מבין, זה בעצם חצי יוזמה שלו? לגמרי. בדרך כלל המשימות עצמם יורדות מהקריה, מה אנחנו צריכים לעשות. פה זה לא היה. פה זה פחות היה, זה היה... היה ברור שצריך לקחת יוזמה. לגמרי. עכשיו השעה כבר כמעט 10. ממרים, טסים לבקעה. אנחנו בדרך לנבי מוסא. לוחמי חטיבת הצנחנים מתארגנים במנחת לקראת היסורים, אבל ההנחיות שיורדות מלמעלה אל הקרקע מבהירות היטב. בפיקוד הבכיר לא ממש מבינים באיזה אירוע אנחנו נמצאים. המג"ד שולח לי אתה מגיע לנחל עוז. ומבחינתי, המגע הוא על הגדר. אני לא מבין מה קורה ביישובים. המגע הוא על הגדר. אתה לא מבין שבעצם כל קו היישובים נכבש? לא, אני לא מבין את זה. אין לי מושג. תמונת מצב עגומה ביותר, שעתיים אל תוך מתקפת הפתעה הזאת, SMSים מהתושבים, פשוט מבקשים באופן דחוף שישלחו לשם צבא. תושבים פשוט מתחננים לעזרה ומבקשים ללוחמי צה"ל שיגיעו עכשיו. קוראים לצבא לבוא. רואים את המחבלים, מסתובבים ברחובות ופשוט יורים. איפה מערכת הביטחון, איפה צה"ל? אבל מי ששקוע עמוק במסכי הטלפון לא צריך הנחיות מלמעלה כדי לקלוט מיד את התמונה. אני ראיתי הרבה סרטונים לפני, הבנתי, תשמע, אני אשקלוני, אני גר בדרום, אני רכבתי בסינגל בארי, אני מכיר את המקומות האלה, אני שתיתי קפה בפינה, בחץ השחור, אני מכיר את המקום. ואני מכיר את שדרות, ובחור שלה בדרום חושב ששדרות זה כפר. אני יודע ששדרות של עיר של עשרות אלפי תושבים, ואני יודע שאם יש מחבלים עם טנדרים ועם מקלעים בגגות של שדרות, בתוך שדרות, לא יהיה פה זמן לבית ספר, לתוכניות, ויש זמן לנחות. המפקדים שלך והמפקדים של המפקדים שלך לא בדיוק ידעו מה קורה. בסוף, יכול להיות שזה נכון, אבל זה דרג תשמע, בסוף קצין, מופקץ. אני לא מנסה גם לתת תשובה פוליטית, אבל בסוף מתעסק אתה אומר שהבנת את זה מהר. הבנתי את זה מהר. רואים 4 יסורים נוחתים כמו בסרט. נוחתים בשטח מאוד מאוד פסטורלי ויפהפה על הגבעות שם. תופס את ואני מבקש ממנו שיביא עוד 50 לוחמים. הוא אומר לי, כן, כן, אני מביא לך. לא, אתה לא מבין את הסיטואציה. בהתחלה עוד אמרו, נגיע באוטובוסים. כולנו התחלנו להתעצבן, אמרנו, איזה אוטובוסים? כאילו, רבק, יש פה אזרחים שחווים טבח בבית שלהם. הם היו שם בכוננות, מוכנים לדבר הזה, אבל ההתנהלות שם, אני יכול להבין אותו שהוא רוצה רשימות ואת כל הדברים האלה, ומי עלה, לאן והכל. אבל תעשה את זה כמה שיותר מהר. אנחנו צריכים אותם ולהמריא ולצאת. ואני מבקש ממנו, תביא לי עכשיו לוחמים. כל אלה שעומדים פה, עכשיו מגיעים איתי למסוק. 50 לוחמים זו כמות שמעולם לא הטסתי. אלה לא המגבלות הרגילות. מה המגבלות הרגילות? 33. וואו. זה
כמו טטריס לסדר את הלוחמים בפנים, ואתה מטען מלא. אתה לא יכול לתאר לעצמך איזה דבוקים הם נמצאים שם. הם פשוט יושבים כמעט אחד על השני, עם התיקים עליהם, עם כל המשקל, צמודים, דחוסים. מתחסים פנימה. עכשיו, 3 שעות אחרי תחילת האירוע, מסוקים ממריאים לכיוון בית קמה, מרחק 15 קילומטר מגבול עזה. אבל גם עכשיו, יעד הנחיתה הסופי עדיין לא ברור. כשאנחנו עולים מול השולט, שנמצא בבור בקריה, ושואלים אותו, מה המשימה? מה המודיעין? איפה האיומים? אנחנו מקבלים את התשובה הבאה. אין לנו מושג, התמונה לא ברורה, יש איומים בכל מקום, תבצעו את המשימה כמו שאתם מבינים. אני זוכר, טסנו מעל שדרות, רואה את העשן מעזה, רואה את העשן מהעוטף, ואני רואה כאילו שדרות ריקה, שוממת, ואזרחים מהקומות העליונות הסתכלו עלינו כמו מלאכים. כי בסוף זה... אתה אזרח ואתה לא מבין מה קורה, יש פה 2-3 חבלים, יש לי פה ילדים בבית, פתאום אתה רואה יסורים עכשיו, יסורים בגובה נמוך. ואתה רואה אנשים ככה, ילדים, וכאילו, איזה כיף שבאתם. מה, ממש מנפנפים מנפנפים. מנפנפים לכם בידיים? כן. שם הבנתי, זה לא משנה מה, כאילו, אין פה לפחד, כאילו, אין פחד. עכשיו, המשפחה, אם ילד מנופף לך, המחבל הזה יגיע ירה בהם. על גופתי המתה, תרתי משמע. וסדר גודל כקילומטר לפני הנקודה, אני רואה בעיניים אופנוענים שמסתובבים בתזזיתיות מאוד גדולה, ממש באזור שאנחנו אמורים ללכת לנחות, ממש בנקודת הנחיתה. ואנחנו מדברים על זה בקוקפיט, אנחנו אומרים, זה לא אמור להיות ככה. יש פה משהו מוזר, רגע, זה האויב. אתה מבין, יכול להיות שמחכים לי. יכול להיות שמחכים לי שמה, ואני לא הולך לתת להם את הצ'אנס בכלל לעשות עם זה משהו. עכשיו, הם רואים אותך. בטוח, זה 100 מטר. הם רואים, הם שומעים, ואני מחליט, בהחלטה של רגע, הולכים הצידה. נוחתים מאחורי היישוב. אנחנו מתחילים את הפנייה ימינה לכיוון השדה שאליו אנחנו רוצים להגיע לנחות, ותוך כדי הפנייה יש פיצוץ מצד שמאל. פתאום שומעים, מרגישים את זה במסוק. זה טק טק טק, ועוד איזה בום ואיזה רעידה. ומכאן זה קצת slow motion. אני קולט שנפל מנוע. אין לי ספק שהוא נפגע כי ירו עלינו. טיל נ"ט, טיל נגד טנקים. אני גם שומע את הצליל. יש נבויות אזהרה שנדלקות. אני לא מצליח לראות בדיוק מה נדלק. אני עסוק בלהרגיש את ההגאים של המסוק. ואני מרגיש את זה, אבל אני גם מרגיש שהמסוק מחזיק. אבל קשה לו. אנחנו מאוד כבדים בשלב הזה. 50 לוחמים בתא מטען זה לא סתם שמור למצבי חירום בלבד. זה גם התחושה כבדה. האחריות היא כבדה. האחריות היא כבדה. באופן טבעי שאני לא יודע להסביר אותה, אני מדווח בקשר, אחד נפגע. ניגשים לנחיתה מאוד מאוד מורכבת. ציפיתי לאיזה בום כזה של סוג של התרסקות. והנגיעה עצמה הייתה נגיעה רכה. אנחנו מגיעים אל הקרקע. הקרקע היא קרקע חרושה, רכה,
אז המסוק כאילו נוגע בקרקע ומתיישב. הבנו שיש לנו מטרה עכשיו, אנחנו צריכים למלט את כל הלוחמים שנמצאים לנו בבטן. נפגענו פעם אחת, ובכל רגע נתון, הטיל השני יכול להגיע. אנחנו על הזמן שאול. ככה הרגעים האלה נקלטים בזמן אמת ברשת הקשר של טייסי היסעור. הלוחמים רצים החוצה בטירוף ונשכבים על הרצפה. אני נשאר האחרון ביחד עם המכונאי מוטס, ואני רואה חייל שלי שנתקע. נתקע לו איזה משהו בגב, אני משחרר אותו יאללה, סע. יאללה, להודיע לי רשאי לצאת. עוד רגע, הם כבר בסוף. עוד רגע. ואז אני רואה, שומע ככה מהעצים, על המסוק. פיצוץ אדיר מאחורינו. אנחנו מסתובבים, ובעצם אנחנו רואים שהמסוק חטף עוד טיל נ"ט. אנחנו רואים שהמסוק ממש מתרומם באוויר טיפה. הרבה מאוד אבק ועשן שיש מהחלק האחורי שלו. אני רואה את הטייס קופץ כמו בסרטים, קביצה תוך כדי מההדף. טייס יוצא. אנחנו מבינים שמזל שפרקנו את הלוחמים בקצב כל כך גבוה, אחרת כל הלוחמים היו נפגעים בתוך המסוק. כל לוחמי הצנחנים, 50 במספר, כבר מחוץ למסוק, אבל בחוץ ממתינים מחבלי החמאס. ואתה אמרת במצב גרוע. כאילו אני, או שהייתי בתוך קופסת שימורים, או שעכשיו אני הכי חשוף בעולם. פתאום שומעים יריות, אנשים בשוק, צועקים, פלוש כיפה. יש פה ירי, מאיפה הירי הזה? ויורים הרבה. אני נפלתי ואני עם קרמי, ותיק, כבד, מים, הכל. באמצע השדה, מחוץ למסוק, רץ, שוכב, ושומע. מטחים. בכמויות מאוד גדולות, ואנחנו מבינים שפשוט יורים עלינו. לאף אחד אין מסתור, לאף אחד אין מחסה. המק שלי, שהיה איתו צמוד אליו נחת, חטף כדור, בעצם הם שוכבים, חוסים עם כדור, ואז טק, כדור למק ברגל. פול חובש של טובי, מטורף. צועקים חובש, הוא קופץ כמו פנתרה תחת אש, שם לו את עין, עוד שתי לוחמים, מפנים אותו, תוך כדי שמשיבים באש. בינתיים מחבל שנגמר לו התחמושת, פלוגה א', אחד הנגביסטים שם הורג אותו. מתחילים רגע להיערך מחדש, כמו שאנחנו יודעים. בשלב הזה מה שמעסיק אותי זה הדבר הכי בסיסי, זה איך כולם יוצאים מפה כדי שאנחנו נהיה צדים ולא הניצודים. 10 דקות יעברו, 10 דקות תחת אש תופת, עד שהלוחמים יצליחו לחסל את כל המחבלים ולהמשיך קדימה אל היעד, תושבי הקיבוצים הנצורים. שומעים מהלומים, חדירת מחבלים, נא להסתגר בבתים. חדירת מחבלים ליישוב, ככה, והוא חוזר 5 פעמים. חדירת מחבלים ליישוב, נא להסתגר בבתים. יעלי! יש מחבלים בתוך הלומים, יש מחבלים בשדות, אנחנו בצד השני של הכביש, צריך להתחיל לפעול. מבינים שצריך לעוף כמה שיותר מהר למרכז הקיבוץ? במרכז הקיבוץ, על התושבים הנצורים, מגינים בגופם חברי כיתת הכוננות. שעות הם נלחמים שם כמעט לבד, מסתייעים רק בקומץ של כוחות מיוחדים. עכשיו, רק עכשיו, מובאים בהמוניהם לוחמי החי"ר, והם מצטרפים ללחימה. פתאום באים התאילנדים, חבר'ה מנפאל, עובדים זרים מהשדות. אומרים שנהרגו להם חברים. אני יחד עם אלסה וחוליה שלו, חוליה שלי, והפרמדיק של הקיבוץ. נכנס כל חדר, צועק, my friend, somebody here, והכל שדה קרב. לידך בעלות שרופות ועוד מפעל שחטף פצמ"ר. סורקים, רואים בממד, ממד אחד, בין 8 ל-10 גופות של עובדים זרים, פשוט שחטו אותם.
הגופות כולם היו בערימה, אני לא יודע איך הם עשו את זה גם, פשוט כל הגופות היו בערימה אחת. רואה שתי תאילנדים ככה, עושים לי עם היד, מבין שהם חיים. אבל הם היו בתוך הערימה בעצם. היו בתוך הערימה. אני חשבתי פשוט, כאילו, איזה רוע אדם צריך לבוא ולשחוט אנשים. זה פשוט להגיד להם, יופי, תעמדו, בואו נהרוג אתכם. מזיזים את הגופות, וזה מראה לא נעים, אבל יש עכשיו משימה. המשימה הזאת זה להציל את השני האנשים האלה. לוקח אותו ככה, מעליי. נראה שהוא כמעט מת, אז אני אעשה לו ככה. My friend, מביא לו כפות. You will be okay, you will be okay, I promise. Is everything will be okay. אני חייב לשאול אותך משהו, כי יש הבדל, פער נורא גדול, בין העובדה שאתם הסתערתם קדימה הכי מהר, הורדתם מחבל אחרי מחבל, לבין התחושה של האזרחים שהיו שם, שהם לבד, שהם לגמרי לבד, לא שעה, לא שעתיים וגם לא 3. תראה, בסוף, מבחינה צבאית וטקטיקה ועניינים, זה חכמים ממני ייגעו. אני רגשית, אני הרגשתי בתור לובש מדים, שהחזבתי אותם. כאב לי. ובכיתי. ובכיתי לא כי היה לי עצוב, לא כי התגעתי לבית, בכיתי כי חשבתי על אנשים שקמו שבת בבוקר. לדבר כזה. ואני לא אומר בשם צבא, אני אומר אני לא הייתי שם. אם הייתי בבית באשקלון, הייתי לוקח את הרכב והייתי טס לעוטף. כמו הרבה שעשו את זה. לי כאב, ואני גם בטוח של הצוות שלי שלא היינו שם. כי אם היינו שם, היינו מונים את זה. קשה לקלוט את כל מה שעשו ביום הזה. פרקו ממסוק שכמעט התרסק, חיסלו מחבלים מטווח 0. צועק מחבל, נותן צרור, הוא זורק רימון, מחכה עם הקנה לדפוק אותה. ורק לעת ערב התחילו במשימה הקשה מכל, פינוי ניצולי קיבוץ בארי. אנחנו מפנים אותם עם סוג של טבעת אנושית. יש לי חוד מקדימה שפותח, כוח שסוגר מאחורה. ומקיפים את התושבים כמה שיותר, עניים כרמי, תושבים בלי. אני נשבעתי להגן עליהם. זה קצת קשה לשמור על הקבוצה, כי יש לך צעירים שרוצים לרוץ החוצה, ויש לך זקנים שלא מסוגלים ללכת, והם מתחילים לעשות נגלות לפי המיקומים. הרבה ילדים על הידיים. יש הרבה הורים שמסתירים להם את העיניים, אבל הם היו גיבורים. הם היו גיבורים. אני לא קולט כמה זה מטורף האירוע הזה. כאילו, אף אחד לא דמיין את זה. אף אחד לא דמיין שזו תהיה הסיטואציה. בשום פרמטר, בשום צורה. אבל זה חלק, כאילו, ממה שהיתרון שלנו, שלא הצלחנו להבין. כי יכול להיות שלא היינו מצליחים לתפקד כמו שצריך. אבל עכשיו זה הספרינט קדימה. את גנבת לפעמים מחשבה על המחיר שאולי אתה תשלם? לא. אין לי בעיה למות. אין לך בעיה למות? אין לי בעיה למות. אתה יודע למה? כי הם יעשו את זה מתי? עוד פעם. עוד כמה שנים. אם כן, זה בשביל השבויים שם, בשביל הילדים הקטנים, בשביל הסבתא, סבא, בשביל ההורים, הנורמטיביים שמתו, כמו שאני אלחם. אני לא רוצה למות, אני מאוד אוהב את החיים. יש לי גם הרבה תוכניות. אבל אם זה למען מטרה כזאת, ולעשות פה היסטוריה, אז אני אלחם, לא עוברת מחשבה כזאת. אם אני אפגע, אני אפגע. אמרתי לסבתא שלי, סבתא, יש לך את הנינים שלך. מי שצריך לשמור עליהם. מישהו הזה זה אנחנו. דור
טיק טוק. כנראה לא כזה דור הטיק טוק. לא ככה.